שירות המדינה לא יכיל את שלושת הדורות של משפחת עבאס. הייתכן כי הסבא שטען, האב ענן והחלל, רב סרן ג'מאל ורבים נוספים מהמשפחה אינם חלק מזהות המדינה. האם דגל המדינה שמתכופף מאז ומתמיד מעל ביתו של השייח אבו טיראן שטען לא מייצג אותנו? חובת המדינה כלפי אזרחיה בני העדה הדרוזית צריכה להיות בכל תחומי החיים וללא כל תנאי. ישנה ברית לא כתובה בין העדה למדינה, הדרוזים מקיימים את חלקם, אך המדינה לא עושה זאת מספיק. לדרוזים מגיע במדינה כמו שמגיע לכל אזרח במדינה שלו. קשה במעמד זה לדבר על זכויות, אך נראה שאין ברירה במציאות שנוצרה אלא להעלות את הדברים דווקא ביום קשה זה, בו מלווים את ג'מאל לדרכו האחרונה. העדה הדרוזית נלחמת על זכויותיה גם בבית שלה. ג'מאל לצערנו כבר לא יצטרך בית לגור בו, אלא יהיה במנוחת עולמים בבית העולמים הצבאי. החברים של ג'מאל בפקיעין זקוקים לבתים בשכונות לחיילים המשוחררים. החברים של ענן ביישובים הדרוזיים בגליל ובכרמל דורשים כי הרשויות במדינה יפסיקו לרדוף אותם בצווים וקנסות לאחר עולמים ובנו בתים ובתי מגוריהם על אדמתם הפרטית. בכדי שיקיימו בית בישראל ויגדלו את ילדיהם שילכו בדרכו של ג'מאל. הציבור בישראל דורש כי העדה הדרוזית תקבל את מלוא הזכויות המגיעות במדינה בזכות ולא בחסד. על הממשלה להקשיב לרחשי הלב של הציבור ולתקן את העיוות שיצרה כלפי העדה הדרוזית בכל תחומי החיים. סדר היום של המדינה ביחס העדה הדרוזית היה מקבל מפנה כבר כעת ולא להמתין לאחר המלחמה. יש להכריז מלעות ולעשות במיידי מהלכים שיובילו לביטול הקנסות והסדרת הבנייה. רפאים נכבדים, תנחומי הכנים למשפחת החלל עלי מאלכ חרב בבית ג'אן ולכל משפחות חללי צה"ל. מתפלל להחזרת החטופים והשבויים. על אף המחיר הכבד שאנו משלמים עלינו להמשיך להיות מאוחדים, לגבות את צה"ל